נציב יום לעילוי נשמת איליה בן נינה מנוחתו עדן. ברית מילה ובן 8 ימים ימול. ויהי אברהם בן 90 שנה ב9 שנים. וירא אדוני אל אברהם ויאמר אליו, אני אל שדי, התהלך לפניי והיה תמים, ואתנה בריתי ביני וביניך, והרבה אותך במאוד מאוד. ויפול אברהם על פניו, וידבר איתו אלוהים לאמור, אני הנה בריתי איתך, והיית לאב המון גויים, ולא יקרא עוד את שמך אברהם, והיה שמך אברהם, כי אב המון גויים נתתיך. והפריתי אותך במאוד מאוד, ונתתיך לגויים, ומלכים ממך יצאו. והקימותי את בריתי ביני וביניך, ובין זרעך אחריך לדורותם לברית עולם, להיות לך לאלוהים ולזרעך אחריך. ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען, לאחוזת עולם, והייתי להם לאלוהים. ויאמר אלוהים אל אברהם, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדורותם. זאת בריתי אשר תשמרו ביני וביניכם, ובין זרעך אחריך, הימול לכם כל זכר, ונמלתם את בשר עורלתכם, והיה לאות ברית ביני וביניכם. ובין 8 ימים ימול לכם כל זכר לדורותיכם. והייתה בריתי בבשרכם לברית עולם. וערל זכר אשר לא ימול את בשר עורלתו, ונחרטה נפש ההיא מעמיה, את בריתי הפר. ויאמר אלוהים, אבל שרה אשתך יולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק. והקימותי את בריתי איתו לברית עולם לזרעו אחריו, ואת בריתי אקים את יצחק וכו'. למה המתין הקדוש ברוך הוא ולא נתן מצוות מילה אלא לאברהם? 1948 שנים עברו מבריאת העולם, ורק לאברהם נתן את הברית. סוד אדוני לרעיו ובריתו להודיעם. איזהו סוד אדוני? זו המילה שלא גילה אותו מאדם ועד 20 דור, מהאדם הראשון. עברו 20 דור עד שבא אברהם, ולא גילה הקדוש ברוך הוא את הסוד הזה, עד שעמד אברהם ונתנה לו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה תימול, תיטול. את מה? את הסוד. סוד אדוני לרעיו. מהו סוד? סוד, סמך זה 60, וו זה 6, דלת 4, ביחד 70. 70 נפש אני מעמיד ממך בזכות המילה. בעמיד להם 70 זקנים. בעמיד מהם משה, שהוא הוגה בתורה ב70 לשון. כל זה בזכות המילה. לא היה העולם כדאי עד שבא אברהם. בשביל אברהם היה הקדוש ברוך הוא מגלגל ב20 דור, עד שיבוא הוא ויגלה לו מסתורין של המילה וכל היקר הגנוז במצווה זו. 70 נפש היורדים למצרים
ועולים משם 600,000 צבאות אדוני, 70 זקנים הנושאים במסע העם ובחוכמתם כי רבה. הם יודעים להפוך עבדים משועבדים לפרעה לממלכת כהנים בגוי קדוש. משה רבנו שהוגה את התורה ב70 לשון ומלמד לעמו ישראל כיצד יפיצו מעיינותיהם חוצה בין 70 האומות עד אשר תמלא כל הארץ דעה את אדוני באחרית הימים. כל הגדולה הזו שמורה לאברהם ולזרעו אחריו בשכר המילה שהם נימולים לשמו של הקדוש ברוך הוא ושומרים בריתו. אף הם לא זכו להיכנס בברית עולם זו אלא בזכות היראה שהיה אברהם ירא את אדוני יותר מכל הדורות. לכך נאמר סוד אדוני ליראיו ובריתו להודיעם. אז הסוד זה 70 נפש, 70 זקנים, 70 לשון, וזה היה ליראיו. אברהם אבינו שלא הייתה יראה כמותו לפני השם בכל 20 דורות, ולכן ובריתו להודיעם. ולמה המתין לאברהם עד שנעשה בן 99? היה צריך למול בן 48 שנה בשעה שהכיר את בוראו, אלא שלא לנעול דלת בפני הגרים, שלא יאמר הגר זקן אני, מעכשיו איני מתגייר, אלא ילמד מאברהם שהיה זקן ממנו בנימול. ואם תאמר ימול בן 70 בשעה שנדבר עמו בבין הבתרים, אלא כדי שיצא יצחק מטיפה קדושה, דהיינו ראשית עונו של אחר המילה. לכן המתין לו עד 99. כשנצטווה אברהם על המילה, נגלה עליו הקדוש ברוך הוא בשם אל שדי. למה? אני אל שדי. רש"י אומר אני הוא שיש די באלוהותי לכל בריה, לפיכך התהלך לפניי. העובד את האלוהים ואינו כורת עמו ברית, אפשר לעצמו עובד. קרבת אלוהים טובה עליו, לכן הוא עובדו. והעובד את האלוהים לטובתו, אינו רעה בשל אחרים. אם יתקרבו גם הם כמוהו לאלוהים, יהיו בעיניו כאילו גורעים מקרבתו שלו, וכאילו חס ושלום אין די באלוהותו לכל באי העולם. העובדו מאהבת עצמו, כל זמן שטוב לו בעבודתו עובדו, ואם לאו עוזב את עבודתו, כי לא בן ברית הוא. אין זה ראוי והגון להתהלך לפני המחנה, שמא תעבור המחנה על פניו ותקדימהו ויתקצף, שמא יעזוב את אמונתו, וכל ההולכים אחריו יבגדו גם הם. זאת אומרת, נגיד יש עשיר, ואחד שומע שהרבה הולכים אליו, כואב לו, למה? שלא ייגמר כאילו הכסף. אם הוא יבוא כבר לא יישאר. אבל השם אומר, אני אל שדי. מה פירוש? יש די באלוהותי לכל בריה, אני יכול לספק לכל העולם כולו, לכל בריה, כהנה וכהנה בלי שיגרע חלקו של השני. אז אמרנו שיש עובדים את האלוקים ולא כורתים עמו ברית, אפשר שהם עובדים את עצמם וכו'. הבאנו את הדוגמאות, תחזרו תשמעו עוד פעם תבינו. אבל העובד את האלוהים
וכורת עמו ברית, וחותם אותה בבשרו, שאינו יכול עוד להפר אותה לעולם, כל עבודתו שעובד לאלוהיו, הכל באמונה ולשם שמיים בלבד. כל הבא בחותם ברית עם האלוהים, את אמונתו לא יעזוב, ובאחרים לא יתקנא. אדרבה, רוצה הוא לחלוק באמונתו עם הכל, ולהביאם תחת כנפי השכינה כמוהו. למה? כי בן ברית הוא, בכל עבודה נעשית על ידי כל בריאה בעולם, הכל למען בריתו נעשה. בברית בינו ובין אדוני. מה אדוני חפץ? לקרב אליו כל באי העולם. אף הוא רוצה בכך. שדי שיש די באלוהותו לכל בריאה. לפיכך אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, התהלך לפניי, עבור לפני כל המחנה, לפני כל באי העולם שלי, וקרא אתה בשם אדוני אל עולם. אני אל שדי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משבראתי את עולמי, הייתי מתגלגל ב20 דור, עד שתבוא ותיטול את המילה. ועכשיו, אם אין אתה מקבל, די לעולם עד כאן. ואני מחזירו לעולם לתוהו ובוהו. ואין צריך לי עוד לעולם. לכך אמר, אני אל שדי, די לעולם. אם אתה מקבל עליך, די לעולם אני ואתה. אפילו מכל העולם יישאר רק אתה ואני, שווה לי להחזיק את העולם. אבל אם אתה מקבל את הברית, אם אתה לא מקבל, די לעולם, לא צריך אותו. אין חפץ לקדוש ברוך הוא בעולם כזה, אשר אם רוצה מכיר באלוקותו, ואם רוצה מכחיש בו. הרי הנשבעים באלים שמימות אנוש לעולם אינם מכחישים באליליהם. חפץ לקדוש ברוך הוא בעולם שיהיו נמצאים בו מושבעים ונשבעים לשמו תמיד, ועוד בריתו חתום בבשרם, שאפילו יבואו לחחש בפיהם, תישאר הברית קיימת, כי מבטן לשמו הם נמולים. בכל באי העולם יכירום ויאמרו, עבדי אדוני אלה, אפילו יהיו מועטים והנמרודים מרובים, כבר העולם כדאי בשביל המעטים. די לעולם אני ואתה. הקדוש ברוך הוא לא מתפעל מכמות, מריבוי, אלא ממי שדבוקים בו בברית. עוד אמר לו, והיה תמים. תניא רבי אומר, גדולה מילה שאין לך מי שנתעסק במצוות כאברהם אבינו, ולא נקרא תמים אלא על שם המילה שנאמר, התהלך לפניי והיה תמים. אדם עושה כל המצוות, אם אין עמו אות ברית בינו ובין אלוהיו, האח יהיה תמים, כיוון שחותם בבשרו וחותם אות ברית, תמים הוא ודאי ושלם. הושע אומר, כי ביקורה ותאנה בראשיתה ראיתי אבותיכם. אמר רבי יהודן, מה תאנה זו? אין לה פסולת, אלא עוקצה בלבד, העבר אותו ובטל המום, כך אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אין בך פסולת, אלא העורלה הזו, העבר אותה ובטל המום. ואמר רמי בר אבא, כתיב אברהם, שהאותיות שלו עולות בגימטריה
243. בכתיב אברהם, בגימטריה 248, רמח. בתחילה המליכו הקדוש ברוך הוא על 243 איברים, ולבסוף אחרי שנימול המליכו על רמח איברים. באותם 5 האיברים שנעשה מלך עליהם עתה הם 2 עיניים, 2 אוזניים בראש הגבייה. אלה בדרך כלל אינם נשלטים. אתה לא יכול להחליט מה אתה רואה ולא רואה כשאתה עובר, ולשמוע אתה לא יכול, אתה עובר ואתה שומע. והוא נתן לו לשלוט גם בכאלה שאין שליטה בהם, והיה שולט ברמח איברים. עד שלא נימול שלט אברהם על כל האיברים שברשותו ועבד בהם את בוראו. אולם עיניים, אוזניים וראש הגבייה אינם ברשותו, שהרי אדם על כורחו רואה, על כורחו שומע, על כורחו מהרהר. כיוון שנכנס לברית ונעשה מקודש לשמו של הקדוש ברוך הוא מכל בריותיו, נתן לו שליטה גם באיברים אלה שאינם ברשותו, שלא יהיה רואה ושומע ומהרהר, אלא במה שליבו חפץ, במה שרצוי ומקובל לפני השם יתברך. לכך נאמר, ויהיה תמים. תמים זה שלם בשלטון על כל איבריו, וגם תמים בשמו, שנקרא אברהם, שהאותיות הם רמח כמניין כל איבריו. ואתנה בריתי ביני וביניך, משל למלך שהיה לו אוהב, והיה אוהבו עשיר יותר מדי. אמר לו המלך, מה אתן לך? כסף וזהב יש לך הרבה, אלא הריני חוגרך כלי זני. כך אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, מה אתן לך? כסף וזהב יש לך, שנאמר ואברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב, אלא דייך שתהיה כמוני, שנאמר ואתנה בריתי ביני וביניך. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, די לעבד שיהיה כריבו, אף על פי שהבריות מורדות בקדוש ברוך הוא, כלי זנו עמו תמיד, ונפרע מהם ומכניעם. ומהו אותו כלי של הקדוש ברוך הוא? זו בריתו, אשר קראת עם נוח לאחר המבול, אשר לא ייתן עוד לאדם לשקוע בחטא לגמרי, אלא קודם שתמלא שעתם ייפרע מהם, ולא יקרת כל בשר עוד ממי המבול, ולא יהיה עוד מבול לשחט הארץ. זאת אומרת, לא כמו שהמתין הקדוש ברוך הוא במבול עד שגדשה שעתם, הבטיח לנוח שלא יביא עוד מבול, אז הוא ייפרע מהם לפני שיגיעו למילוי השיער. עד שבא אברהם, היה הקדוש ברוך הוא לבדו שומר את הברית הזו עם העולם לקיומו. כיוון שחטאו דור הפלגה, יצא כנגדם בכלי זנו, ונפרע מהם קודם שהם משחיתים את כל הארץ. ואולם צדיקי הדורות לא השתמשו בכלי זנו שלו, ולא יצאו להילחם כנגד הרשעים כדי לקיים את העולם. כיוון שבא אברהם, עשאו הקדוש ברוך הוא שותף עמו בבריתו עם עולמו, בחגרו כלי זנו, ואמר לו צא וכבוש את עולמי, והכניעו תחתיך, תחתי,
כדי שיהיה העולם מתקיים. בהקימות את בריתי איתם, ולא יכרת כל בשר עוד. כשם שאמרתי לנוח, בהקימותי את בריתי איתכם, ולא יכרת כל בשר עוד. הריני משתפך עמי בבריתי עם עולמי. וכך נאמר, ואתנה בריתי ביני וביניך, שתהא כמוני. במה זכה אברהם? להיות חגור כלי זינו של הקדוש ברוך הוא, ועושה מלחמותיו, ולהיות אב המון גויים. ובמה זכו כל בניו? להיות נושאים ייעוד עבור כל העולם, ועושים מלחמות אדוני עד סוף כל הדורות, בשכר מצוות מילה שקיבלה אברהם עליו ועל זרעו, להיות מוחתמים בברית עם אלוהיהם, ברית אשר לא תופר. ויפול אברהם על פניו עד שלא מל. כל זמן שהייתה שכינה מדברת עמו היה נופל. מי שמל, אותה שעה שהוא כבר מל, היה משיח עמו והיה עומד, שנאמר ואברהם עודנו עומד לפני אדוני, ולא עוד, אלא היה נגלה עליו והוא יושב, שנאמר וירא אליו אדוני באלוני ממרא והוא יושב. שכינת כבודו נגלית על האדם, והוא ערל בשר, האך תהיה לו תקומה באותה שעה. רוחו ונפשו של אברהם כבר טוהרה ונכנעה מפני כבוד השם. כניעתה מפניו היא תקומתה. אבל הבשר הזה עודנו ערל, והרי הוא בשלו תמיד. אין יראת אלוהים בשלטונו עליו. העין ברשות עצמה, האוזן ברשות עצמה, בראש הגבייה ברשות עצמו. כאילו חס ושלום שתי רשויות היו. עכשיו בא כל השם, מתרעש את הנפש ומתבהל הבשר. הנפש שנכנעה יש לה תקומה, והבשר שלא נכנע עדיין עכשיו הוא מתמוטט ונופל. אבל כיוון שמל את בשרו והכניעו מפני כבוד השם בהדרו, והנפש נעשתה שולטת על כל האיברים, מאותה שעה יש לה תקומה, לנפש ולגוף כאחד, כניעתם היא תקומתם. כיוון שעות הברית בבשר הנימולים נותן להם תקומה, לכן עוד זה נותן תקומה לישראל גם בשעה שהם יוצאים למלחמה על אויביהם. כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך, ולא תהיה לך תקומה חס ושלום מפני האויב. ערלים כשהם באים בקרב מחנה ישראל בצאתם למלחמה, מידת הדין מקטרגת. מה שונים אלה מאלה? הללו ערלי לב בערלי בשר, והללו ערלי לב בערלי בשר. הללו מרובים והללו מועטים. למה תיתן מרובים ביד מועטים? כיוון שנימולים הם כולם, אין מידת הדין מקטרגת, ומידת הרחמים עליהם מתחננת. ריבונו של עולם, ראה בניך שבני בריתך הם כולם, אל תסגירם ביד צריהם, עמוד להם בשעת צרתם והושיעם. ואף יהושע כשהעבירם לישראל במי הירדן לא פתח במלחמת כיבוש הארץ
עד שנצטווה למול את כל הנולדים במדבר, מאשר לא נמולו. זאת אומרת, נמולו, אבל לא נמולו כתיקונם. יש כאלה שיודעים למול, אבל לפרוע לא יודעים, ולא פורעים כראוי. כל זה היה מפני היותם במדבר. למען ידעו כל ישראל, כי לא בחרבם ירשו ארץ, וזרועם לא תושיע למו, כי ימין אדוני וזרועו, באור פניו כי ירצם. ובמה ירצו פני אדוני? בעת ההיא אמר אדוני אל יהושע, עשה לך חרבות צורים, ושוב מול את בני ישראל שנית, למען תהא להם תקומה מפני אויביהם. לפי זה, אם היוצאים למלחמה כולם נמולים, וכולם נמולים כראוי, על פי ההלכה, עם פריעה כראוי, ולא על ידי מוהלים פסולים, כמו המוהל הבולגרי שהיה ביפו שנוסע בשבת, או כמו מחמוד שצריך עוד פעם הטפת דם, אז יכולים לעמוד במלחמה בלי אבדות. והשם שומע למידת הרחמים המבקשת בעבורם. אבל אם לא, זה סיבה שיפלו במלחמה. זה מה שכתוב. אבל כמובן שבצבא לא יבדקו דברים כאלה, חס ושלום, הם צנועים, הם לא בודקים דברים כאלה. אתם יודעים שעל פי ההלכה, ילד שהגיע לגיל 13 שנה, עדיין הוא לא גדול עד שיביא 2 שערות באותו מקום. אז בתימון היו בודקים. מגיע על גיל 13, מסתכלים אם מביא 2 שערות, ואז הוא ראוי. הוא גדול. אבל אם לא, לא. למה ההלכה זה הלכה? אמנם יש אומרים שאם הוא כבר זה, אז מסתמה וכל מיני חשבונות. אבל ופה זה קריטי, כי יש קטרוג. הקטרוג אומר, יש פה אנשים שלא נמולים, הם לא נכנסו בברית השם כראוי, אז היא מקטרגת, ואז חלילה נופלים חללים. אבל אם כולם נמולים כראוי, מידת הרחמים מבקשת, ואז הקדוש ברוך הוא שומע לה. ולכן, כך אמר בעצמו הקדוש ברוך הוא ליהושע, בעת ההיא אמר אדוני אל יהושע, עשה לך חרבות צורים, ושוב מול את בני ישראל שנית. למה? שתהא להם תקומה מפני אויביהם. אשרי מדבר על אוזן שומעת, אבל ספק גדול. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים,